יש בעולם כמה כהנות התאמנות לנשים, ג'יין פונדה, סינדי קרופורד ועוד מאות אלפי נשים בעולם מתאמנות מול הקלטות שלהן, ועכשיו כאן אצלנו DVD עם שיטת ריקוד מיוחדת של קרן אורון. שלום לך. מה העניינים? מעולה, איזה כיף, לרקוד ולהתחתב, זה אירובי, זה ריקוד, מה זה? זה גם וגם. סטריפ דנס. אירוביק סטריפ דנס. נשמע... כן. כן. גם, זאת אומרת, מה נשמע? סקסי? נשמע כזה, כן. סקסי זה לא מילה רעה. לא, זה לא מילה גסה, זו מילה אפילו מאוד חיובית. זה מילה אפילו מאוד... וחיונית אפילו, אפשר לומר. חיונית מאוד. כן, אבל לא הרבה נשים מרגישות שהן יכולות לעשות את התנועות האלה שלה. זאת המטרה. זה גם השם של ה-DVD, הסלוגן שאני תמיד אומרת, Dancing makes you feel beautiful. לגמרי. דרך הריקוד את יכולה להרגיש גם יותר יפה, גם יותר חטובה. גם להיכנס לכושר, גם אם אין לי רקע של ריקוד. זהו, שהקלטת הראשונה בסדרה זה אימון מצוין מהבסיס, בלי שום רקע. מתאים לכל אחת ואחת. הקלטת הראשונה לפחות היא מאוד בסיסית, שמתחילה בחימום, ואני מלמדת ממש בפירוק את התנועות ממש לאט. את רקדנית בעצם. אני רקדנית וכוריאוגרפית, שנים. הרבה שנים בתחום. הרבה שנים ורקדת עם שמות מאוד גדולים. כן, אני עבדתי ב-MTV 5-6 שנים. כן. שבמסגרת העבודה הופעתי באמת הרבה, מסנופ דוגי דוג, אאוטקאסט, מגניב. הרבה חזקים בתעשייה. על איזה אזורים אנחנו עובדים בעצם כשאנחנו עושים את הריקודים האלה? בעצם, כמו שאמרת, הקלטות האלה זה טרנד, זה ז'אנר מטורף בארצות הברית. כן. וג'יין פונדה וסינדי קרופורד, יש לי את זה כבר בבית שנים. כן, אז באמת אמרתי, למה אין לנו כזה כחול לבן? נכון. שאין דבר יותר כיף, מי שלא בא ללכת לחדר כושר, ומי שלא יוצאת ממש מהבית. אני יכולה להגיד לך שזה דבר שמאוד הולך עכשיו דווקא בנשים מהצפון ומדרום הארץ, שזה חסר להם. כן. וזה כן עובד, הקלטת הראשונה, האירוביק סטריפ דנס, זה מאוד מחזק את שרירי הבטן. זה שילוב בעצם של זומבה עם אירובי, ריקוד? לא הייתי אומרת זומבה. אני אישית חושבת שזומבה זה ספורט לעצלנים, אבל לא משנה, אני לא אהיה... את רוצה להגיד לי שאנחנו יכולים להזיע מהריקודים האלה, כן? מאוד אפילו. בואי נגיד שזה שרירים שלא חשבת שאת יכולה להזיז, חוץ ממקומות מסוימים. מה? מה למשל? שרירי הגן. נכון, זה שרירים שאנחנו בקושי מפעילים. בדיוק. שרירי הגן ובטן וצדדים, זה דברים שאנחנו בקושי, שרירים שאנחנו בקושי מפעילות. כן. יודעת מה, אין טוב עם הרי עיניים. בואי נראה איך עובדים על האגן. את מוכנה? ברור. הגן שלי מוכן כבר מזמן. אני רק מנסה לחשוב על הבא שיכנס הביתה, ויראית אשתו בטרנינג הזה עם הכתבים של החלור, עושה לו כאלה. אין דבר יותר יפה באמת מלראות ככה אישה רוקדת בבית לעצמה. בואו ננסה, אבל אנחנו ננסה קצת תנועות בסיס. ברור בסיס, אני לא יכולה מעבר. אז גם עם עקבים, אני אתכם עליך. זה עובד עם עקבים? עובד, בטח. אמרתי, הבטחתי עקבים. אני עדינה. אבל בואו נתחיל בתנועה שנקראת body roll. אוקיי. כמו שזה נשמע באנגלית, ככה זה בעברית גם. בעצם body roll זה שהאגן, אנחנו נפרק חלק עליון, שהחלק העליון צריך להיות קצת אלסטי, אוקיי? אז body roll... זה לוקח זמן, כן? להיות אלסטי. זה לוקח זמן, כמובן להגמיש את הגוף, אבל אנחנו נתחיל, בעצם זה בטח הזה יוצא החוצה. כן. ואנחנו מעגלים את הגב אחורה, ברור, תמיד בטן בפנים, ולכופף ברכיים. יפה. עוד הפעם. אני יכולה לעשות שניצלים ככה. בדיוק. מומלץ מאוד לבשל בתנועה. עכשיו, מכיוון שאנחנו רוצות להיות קצת סקסיות, אנחנו נוסיף ידיים. ידיים. מה, התעייפת? לא, אני ב10. אז אנחנו נוסיף קצת ידיים. ממי, מה אתה רוצה ארוחת ערב? בדיוק. בואו נעבוד קצת על הגן. הגן. אוקיי. כן. אוי, את עומדת כל כך יפה כל הזמן. בטן בפנים. פוטושופ גם צריך במציאות. נכון. אז בואו נעבוד קצת על הגן. בעצם הבטן כל הזמן בפנים, ואני מסובבת הגן. תודי שזה תנועות שלא חשבת שאת יכולה להזיז. ממש לא. זאת אומרת, אני לא רוצה להגיד איפה מזיזים את התנועות האלה. כזה. יפה. עוד הפעם. עוד פעם. סיבוב שלם, בלי להתעצל. לסגור. בדיוק, זה כיף מאוד. שמישהו יפסיק את זה, אני עושה צחוק פה, את נראית כזאת פלטית. בדיוק. כן, זה ממש, אני ממש מרגישה את כל מרגישה שאת מסובבת את כל האגן, הכל. בואי, זה מעולה. בואו נתחיל בעוד משהו שחשוב מאוד, שלא קשור אפילו כבר לספורט. ואני לא צריכה כלום, אני לא צריכה כיסאות, לא צריכה... יש ב-DVD קטע, שהוא הקטע הרביעי, שהוא באמת ריקוד על כיסא.
שזה משהו קצת יותר... זה אומנם קצת אקזוטי, אבל זה מאוד מחזק את שרירי הבטן והרגליים, וכמה תרגילים שעושים על כיסא. כן. שזה מבחינתי, זה הקטע מועדף על רוב הבנות. הקטע עם הכיסא. לדעתי גם גברים. בנות והבנים, כן. כן, תשמעי, גברים... טוב, בואי נעבוד על עוד איזה אזור. גברים צריכים לקנות את זה, אבל לנשים שלהם... מתנה לאישה. בדיוק, יפה מאוד. ברור. אחרי הפרסומות, שוקי גבאי ללשון שאתם שלחתם לנו. בואי נעבור עוד קצת על האגן. בוא נעשה קצת כתפיים על איתה כן, אחורה. כתפיים... אוי, זה נהדר. את הולכת אחורה, יפה. פרסומות. זה מעולה.